כוס אמו! אני כלב! מה זה, מה יש פה? זה עמק גבוה! זה מה יש פה? מה יש שם? תביא לרחרח את הברך! תביא לרחרח! אוי, זה נעים! זה נעים כל כך! איך! בן אנוש מטונף! יואו, מה יש במקרר? זה אוכל? הכל בשבילי? הכל שלי לנצח? מה? אתה עושה לי טיזינג עם האוכל! תביא את האוכל! איפה האוכל? אוכל בפה שלי! אוכל בפה שלך! לא, שימי כבר את הרצועה! שימי, תבנו! תראי את הדלת! יואו! טיול! טיול! אלוהים! אני לא מאמין! לא, לישית משתין פה על הכל! יואו, לך לשם! לא! אני אלך לשם! לא אלך לשם! אלך לשם, יש להם פה! יום בעיר של שמש! יואו, מעניין אם המשאית הזו יותר טובה מהמערכון הקודם. בוא אני אספר לך סיפור! דבר ראשון... כלב! ריטריט! בוא אני אמצוא אותך, בוא! דבר ראשון בלהיות כלב לא לאבד ריכוז! אף פעם לא לאבד ריכוז! חתול! עצרו הכל את החתול! יואו, בוא נבזה את החתול! בוא! לכם כמו גבר, מה? יאללה, אם לא אתה קולר! תביא, מה זה DSLR? מה זה? זה סטיל, זו גם וידאו! תביא! הולכים! בוא אני אספר לך סיפור! היום הלכתי פה, אתמול הלכתי פה, שלשום הלכתי פה, כל יום הולך באותו מקום! חושבים שאני טיפש! מה, אני לא רואה אותו דרך? יאללה, נו, הביתה, נו! מה אתה מצלם לי גם כן? זוז לי מהדרך! בטח תשים לי באינסטגרם! זוז לי אתה בפנסוניק שלך! מה זה, מה אתה עושה? בואי, כדור! זה כדור! יא זונה! תביא את הכדור! כבר יאללה שלך, נו! כדור! לא מבין לך! לא רוצה! הוא שלי! הכדור הזה מעכשיו הבן שלי! קורא לו בוני! לא עוזב אותו לעולם! איזה כיף! עכשיו שאני כלב אין לי יותר בינה! החיים הם חסרי משמעות! יש מישהו בדלת! הולי שיט! יש מישהו בדלת! לא שומעים? מישהו בדלת! למען השם! תענו לדלת! מה אם זו ביונסה? יאללה! הפנים שלכם תהיו אדומות כמו עגבנייה! יאללה! אני סוף יכול למצוץ לעצמי! מה את קושרת אותי? נועה עלה על הספה! איזה כיף להיות על הספה! למה אני כלב? איך זה קרה? שבוע שעבר שיחקתי לול! מה קורה במערכונים האלה? תעזוב אותי! מה אני בן זונה? מה אני הכלב שלך? די לצלם, נו ביי! מה? אל תיגע בי! אתה הורס לי את התסרוקת! נו השקעתי ממוס! וואלה, לא מתאים לי חיי הכלב! אללה! אני חוזר להיות בן אדם! איזה כיף לא להיות כלב יותר! מה? אני יונה?